כאילו, בבית, זה היה כל כך נראה רחוק. לא אמרתי שהגענו לרגע הזה ואנחנו חוגגים את זה פה. כמו זה השבת ה-12 שלנו, מחוץ לבית. ואני לא מעכלת, בשבת הראשונה אמרתי, טוב, אני לא מבשלת לשבת, זה כאילו... אני לא זוכרת את עצמי. פשוט לא עושה כלום יום שישי. לא עושה כלום. יאללה, בואו, עוזר, יאללה. לא יודע שלא יכולת לחכות. נכון שזה מלון, נכון שהכל פה מפואר וכל הדברים האלה, אבל... מה חסר לי? השליטה בחיים שלי. זה הבית שלי. הוא ממש ליד הגבול. הנה, את רואה? זה הבית שנפגע, ופה יש כזה עצים, ופה זה הבית שלי. הנה, הלבן הזה. מעלית עולה. יכולים לצאת עם מילה ילדים? ביי, טוב. עברנו לכאן מטבריה, ממלון מיתרים, שהיינו שם חודשיים. שתביני, באנו כאילו מטבריה, שברמה שהיינו עם חולצות קצרות, וביום שעברנו לפה, המזל שלי שהייתה הפסקת אש, שלחתי את ארד להביא לנו בגדים חמים. יש לי חמישה ילדים, ארבעה בנים ובת. שני הבנים שלי נשואים, יש לי נכדים מהם. יש לי בת חיילת, בן בכיתה ב' ובן בכיתה ו'. ביום יום כשאני לא נמצאת פה, אז הוא ישן פה, ואני בבסיס. אחים שלי הגדולים שנשואים ישנים בחדרים שלהם, וההורים שלי ישנים כאילו אחי הקטן פעם שם, פעם פה. כאן יש לי איזושהי פינת למידה מאולתרת, כי אני לומדת משפטים, אז מתחשבים לנו, אז עכשיו אנחנו בזום. אז יש לי פה כזה איזושהי פינת למידה, יש כאן טלוויזיה, כאן המיטה שלנו, וכאן יש לנו איזו בלבשת חמודה ש... לא קרה, אז אנחנו יושבים גם. זה הבית שלנו. סבא. יוטי, אריאל, בוא תראה את סבתא. שלום. לא ראינו את אמא שלי מלא זמן. מתחילת המלחמה היינו... בסדר, מתחילת הלחימה היינו באירוע משפחתי אחד, אז נפגשנו, אבל בגלל... רגע, אמא, בגלל שהם נמצאים במלון גם של מפונים והם נמצאים בירושלים, יצא לנו להיפגש פעם אחת, אז אנחנו כל יום כזה בערב עשינו לנו... כזה שאנחנו מדברות בשיחת וידאו. זה מאוד קשה. יש לנו שכירות לשלם, יש לנו דברים שהתחייבנו אליהם, אנחנו לא עובדים, שתינו. ואין איזשהו מבוגר אחראי שבא ואומר לי, מחר הכל יהיה בסדר, את חוזרת הביתה.